תירגע. אתה חושב שזה הולך לקרות, אתה חי ביוטיוב. אומי גד, אתה יודע שאני כתיבונית כבר יומיים? אתה לא מבין, זו הרגשה הכי מדהימה שהייתה לי בחיים, באמת. מגניב. מחש מה? קיבלתי. עכשיו אפשר לבחון את הזוגיות שלנו בלי סקס. בת של זונה! אתה הסרחת מאמבה של סביך כל הפאקינג דייט. אתה הפלצת כל פעם שהשתעלת, ולמרות שהייתי שיכורה מהתחת, אני זוכרת סקס גרוע! מה לעשה סקס, פי? יאללה, בואי. לא, לא, סקס, פי. ביקי, מיניאם. לא מפגר, תמונה, סלפי אחרי סקס. בטח, אני מת על הסקסי. תגידי, זה מתיחה שעומדים בהודו או שזה יוצאים פה ברמת שרון? די, אתה יכול לסתם את הפה? עוברת פה לדירת רווקות תל אביבית? לא, האמת שלא. עוברת לפה עם הערוץ שלי. בת של סליחה, אדוני! אני לא מוכנה להתנהג כמו אישה בחברה פטריארכלית מיזוגנית שמקדשת את ההדרה הנשית, שנכנעת לדיכוטומיה ג'נדריסטית! מה זה אומר? אולי זה פשוט לא זה. אני חושבת שאתה פשוט שמאלן מדי בשבילי. אוקיי, בלונדינית, אני שמן. בוא נברר מה קורה שם. מה, גברת מיסטורין, איך יצאנו בתמונה?